Turn from the היי לכולם, איסוליישן כאן. וכן, אחרי כמה חודשים טובים שלא הקלטתי, סוף סוף חזרתי. והנה חמוס קטן, סתם, לא. אחרי כל כך הרבה חודשים שלא הקלטתי, סוף סוף אני חוזר. והיום אנחנו נשחק ב-Mirror's Edge, שזה משחק שאת האמת רק קניתי היום. וקניתי גם Outlast. היום אני לא בטוח יעלה סרטון, אבל אני בהחלט כן יעלה סרטון שלו. אז כן, וכעיקרון תתעלמו אם אתם שומעים רעשי רקע קצת. המשפחה שלי, בני דודים פה, עוד שבוע מסיימים בית ספר, לכל מי שבחטיבה ורואה את זה יודע על מה אני מדבר. וכן, לדעתי אנחנו נתחיל כבר, לידי יושב בן דוד שלי. וכן, יאללה בוא נתחיל. טוב, מה ששמעתי וראיתי זה משחק כאילו גרפית מהמדבר. Once the city used to pulse with energy, dirty and dangerous, but alive and wonderful. Now, it's something else. The changes came slowly at first. Most didn't realize or didn't care and accepted them. They chose a comfortable life. Some didn't. And those who refused to conform were pushed to the sidelines, criminalized. They became our clients. We call ourselves runners. We exist on the edge, between the gloss and the reality, the mirror's edge. We keep out of trouble, out of sight, and the cops don't bother us. Runners see the city in a different way. We see the flow. Rooftops become pathways and conduits, possibilities, and routes of escape. The flow is what keeps us running, keeps us alive. Training time, Faith. Okay. Yeah, I know you hate it, but that fall took you out of commission for a while. Now you're back, you gotta keep sharp, especially in this city. Check out these new training grounds, pretty slick. So let's not run around duty, so get to her and just go with the flow, okay? זה היה בן דוד שלי. כיוון אביב. 360 MG. טוב, LT להתכופף. אני משחק תכלס על שלש של סוני, אבל בגלל שאני צריך את כל זה עכשיו, ואני משחק לשלה דרך המחשב, אז זה ככה. טוב, יוצאים, עוד. וואו. יש פה איזה משהו שכל דבר שהוא אדום, אז זה היה אתה צריך ללכת אליו, כל מה שתמיד. There she is. Get after her. זה רק הטוטוריאל. זה מתחיל את הטוטוריאל, בסופו של דבר, ואז נתחיל את המשחק. סליחה. אז זה רק היכרות קטנטנה. ואני צריך מן הסתם כנראה לעשות כל מה שהיא עושה. אז זה פה מגניב יש לזה. אוקיי, עכשיו צריך שיווי משקל. לא בעיה בחיי היום שאני עושה כזה עם האצבעות של הרגליים, קריטי. אופלה, מצוין. אני רואה אותך. אני לא יכולה לראות אותנו. תפסת בסך פרקור שזה לגיני וסבבה לגמרי. עכשיו היא תעלה ותעשה דברים שאני עושה גם יום, לא דבר קריטי. עכשיו אני עושה של מזל שלמות. מה זה? זה כאלה קלות מה שעושה.
שימו לב איך עושים בזה. שנייה שזה ייתן לי לדעות על זה. וכרגע בן דוד שליטה. הוא אמר שנותן קשה. איזה יופי, הגרפיקה היא מטוס. מטוס. מטוסים. ועכשיו כן, זה הגיוני. הגיוני לגמרי. כל מרחק 100 מטר לתוך. למשל, שימו לב. אחד, שלמות. אני לא מרמה, כל סקיל. קפוץ, עושה איזה משהו מזה על הרגליים. אוקיי, סבבה, אני צריך קפוץ ולקפל. קפוץ אבל הוא נושא ילגול. מושלמות. כן, זה הקצת. זה הפך עכשיו. אני בא אלייך. Merc wants me to run you through some sparring. חממים בידיים ולך איתי. רואים מקום את הגבר. Okay, come on. את לא פנטומאי? מפגרת. מה את עושה עכשיו? קצת מטריד. היי! בום! מפגרת. לכו, עופים פה. Alright, Faith. Let's run through some. לא הולך לראות בי, נכון? Just in case. טוב. בוא אליי. אוקיי. שום לא לפגוע בה, אבל... שיט. תבין. אבל זה לא היה עליה. זה לא היה עליה בכלל. זה לא הגיע לי. עכשיו אני פשוט נפתר מלי שאת לא רוצה. Remember what I taught you, Faith. Isolate them. Fight them one at a time if you gotta fight. דרך, קחי כפה. ביט סלאפ. כן, עכשיו. בום! כלברה. עכשיו היא כאילו לוקחת את המבט, כאילו הבינה מה קרה. טוב. Okay, that's enough training, ladies. Gotta get to the real thing. Drake's got a job for yourself, so check in with him. Faith, let me know when you're ready to get going. See you later, Faith. יאללה, נתחיל את המשחק האמיתי. וואו! זה היה קצת משפיל. הנה עוד אחת. בום בקטנה. יאללה. איפה אנחנו? אלקטרוניק ארטס. פרזנטס. את מה? איזה גמל. אין זה. הדייס פרודקשן. יש לי רגלי גמל. איזה יופי. המשחק הזה נראה. יואו. מירור's Edge. כן? זה היה רק ההתחלה. אז... כן. זה ההתחלה. ועכשיו הרצה ועושה. אני בכלל לא שולט על זה, סתם אני לא עד כדי כך טוב. ומושלמות, אני יודע למה היא עושה. אוקיי. ניטור. איזה יופי של ניטור. Yeah, I'm sure the birds are real impressed, Faith. But once you finish showing off, you think you might concentrate on some actual work? Get Celeste in position for a handoff. You need to get the delivery to her. She'll be near the communications tower ahead of you. אני פשוט לא טוב בזה.
לא יודע מה אני עושה, אני סתם רץ. לא, לא, לא! אני מת כל כך הרבה. רואים משקל זה? You're taking your sweet old time, Celeste's getting pissed. She's almost at the comms tower and you ain't. Get moving and give her the bag. Cell will take it from there. רץ. אני לא רואה מה יש שם, אבל לקפיצה. אוי, זה. או, איך אני פשוט אוהב את המשחק הזה. רוטט בביטחון. אני אוהב את העיצובים שהם עושים. Wires are fizzing about you, Faith. Sounds like some blues are headed your way. News chopper tipped them off. זה יפה. פשוט באמת כזה יפה. תיק. לא פעם. מילון. You should always try to get away from hostiles. אני לברוח. כן, זה היה קצת לא צפוי. Just get the hell out of there. אני בורח. יאללה. Wires are going crazy. Get out of there. אני לא אוהב את זה. רוקדת בכוח. I'm patching רוקדת Celeste. בכוח. You there, בכלל לא Cell? הגיוני. What the hell's happening? I can hear gunshots and that bird seems a little too curious. Faith's on her way. Get your ass ready to move. אוי, לא, שכחתי להתגלגל. עכשיו כואב לי. למה הם יורים עליי? Enemies you need to get through and vision fighter. Blues ahead. You're gonna have to get through them. למות! מוטות פה! מוטות פה! פלדה. איך אני מרים? מה עשיתי? איך אני יורה? מה עשיתי? You ready, Cell? Yep, I can see Faith now. לא אומרים לה, לרוץ, טוב. Get to Celeste. There are more blues on the way. I'm on Faith, CPF on your tail. איזה פרקור. Hey, throw me the bag! שלום, סלס. ואז זריקה לא הגיונית בכלל. Okay, they're playing rough cell. I'll be fine. Get out of here! למה לברוח? הבנתי, ביי. לא הולך להילחם בהם. לא עושה פה. You gotta get off that roof, Faith. Don't care how you do it, just do it. ניסה מטורדת. כן. הנה אני. מירור דמרה. לבן מסתיר אותי. לא הוגן. לא הוגן. נשים ושחרור. This is meant to be a low-key job. Why the hell were they shooting? What did you do, Faith? היי. Nothing. They just opened fire. Don't know what the hell's happening. פריירים. I'll ask around. Get your ass back to base, Faith. מסך לבן. האם זה הסוף? לא נראה לי זה הסוף. כן, דילגתי. אוקיי. Almost there. Well, anytime you'd like to tell me where there is and what the hell you're doing, feel free. It's my sister. Okay. I'm gonna see if I can figure out what's going on. Give me a second. טוב חברים, זה הכל היום, אני מקווה מאוד מאוד שנהנתם מהסרטון הזה ואני אמשיך לעלות סרטונים. אם תאהבו את זה תעשו לייק, ואם אתם חושבים שאני צריך לשדר משהו או לשחק בעוד משהו תרשמו בתגובות, אל תתביישו, ואני אראה את כולכם בפרק הבא.